לפני כשנה בערך הצבתי יעד מאתגר ליחידה המרכזית של מחוז מרכז, להגדיר סוכן משטרתי לתוך העולם העברייני של סוחרי הנשק, הספקים באזור המשולש. היחידה המרכזית של המחוז קיבלה את המשימה ויצאה לדרך ארוכה, שבראשיתה איתור מועמד מתאים בקרב המגויסים החדשים למשטרת ישראל, הכשרתו להתמודד עם העולם העברייני והחדרתו לתוך האוכלוסייה הערבית באזור המשולש. יעד המבצע היה חיזוק אכיפת החוק ומתן ביטחון לתושבי המשולש. מגיע לתושבי המשולש, טייבה, טירה, קלנסווה, לחיות במציאות אחרת. במבצע כזה יש בו מן נטילת הסיכון, כל מהלך יכול לסכן את כל המבצע. כל מהלך נוסף יכול לפרום את החבל שנמתח ונמתח ונמתח, וכדי לנהל מבצע כזה צריך הרבה אורך רוח והרבה ליטול סיכון. הרוב המכריע של הנזק שהנשק שאנחנו רודפים אחריו מייצר זה אלימות פנימית בתוך המגזר הערבי. לכן מהלך כזה הוא מהלך שיש לו פוטנציאל גם להתחיל לשנות מצב וגם כמובן לשנות מצב במובן של מצאי הסוחרים שנמצאים ומשפיעים באופן מאוד משמעותי על היקף השוק ועל ההיקף של הזמינות של אמל"ח. להתחיל כך את השירות כמו שמתחיל הסוכן, גיוס למשטרה דרך הנתיב הזה, זה בהחלט חוויה מאוד משמעותית ברמה האישית, אבל גם תרומה מאוד דרמטית עם הכניסה. הטיפול בנושא האמל"ח הוא אתגר פשיעה מהותי. אני רואה בהימצאות אמצעי לחימה לא חוקיים בידי אזרחים ישראלים כדבר המחייב התייחסות מיוחדת. כלי נשק מסוגים שונים וממקורות שונים מגיעים לצערנו לידי אזרחים ועבריינים ומסכנים את הציבור. אדם אמיץ שקצה נפשו בדיבורים ועבר לשלב המעשים, ימ"ר מקצועי מאין כמותו, יש שיאמרו מיתולוגי, ומשטרה ששמה לה למגר את תופעת הנשק הבלתי חוקי בישראל ולהעמיק את הנוכחות המשטרתית ביישובים הערביים. שאלתי את עצמי מה גורם לאדם צעיר לבצע משימה כזו, לפעול תחת סכנה לאורך תקופה ארוכה בליבת ההתרחשות הפלילית, הקשה. היותך אב לילדים להם אתה מייחל לעתיד טוב יותר, רצונך משחר ילדותך להיות שוטר, הרצון לשנות את החברה ולהפוך אותה לטובה יותר וצודקת יותר, אני מניח, אני אפילו בטוח שחברו להן כאן כל הסיבות האלה יחדיו ואולי עוד אחרות.